אני רוצה בכמה מילים קצרות לפחות את האבא ללח"י. קודם כל אתם רואים כאן איזושהי מודעה מפורשים בשנת 44. שני הימניים לפחות אני מניח שאתם מזדהים. הימני זה אבא שנמצא פרס על ראשו של 300 לירות, ואמצעי שמיר, 200 לירות. ביחד עם נוער הלכתי את הסבב נור ההמשך בכיוון של ב-42, בערך ב-42 אבא היה בסוריה בשליחות יאיר, הצטרף לאיזה משלחת מודדים שם, זה היה המסווה שלו וחיפש דרכים להמשיך לבלקן, והבריטים דרשו, באותם ימים של רצח יאיר, דרשו מהצרפתים לאסור אותו ולהסגיר אותו לכך קרה. הוא הגיע ארצה, נשלח למחנה מזרע, ומשם הגיע ללטרון, וראיתם למטה בקצרה את סיפור הבריחה, שבעיניי יש סיפור גרוי, זה באמת המון תחכומים וטריקים וטכנולוגיות עד שהצליחו לחפור את המנהרה הזאת ולברוח 20 אנשים מהרכבת. אני חושב לי יותר מהם 20 אנשים, אבל הם ידעו שיוכלו לקלוט בחוץ עם הפשטית החלשה שהייתה בזמנו בלח"י, רק 20 אנשים. אז יחד עם שמיר ושייב, אבא היה חבר מזכירות לח"י במרכז לח"י. הוא בהתחלה התרכז בעיקר בקשרי חוץ ובהתוויית המדיניות, ולאחר מאסר שמיר ב-46 הוא לקח פיקוד גם על החלק המבצעי והתווה את מדיניות לח"י שיחד בעקבות יאיר לשלטון זר שיש להילחם בו ולגרשו מהארץ. ושמעתם גם בתערוכה על הקו הזה של יהרג, יהרוג ולא יאסר, גם את החלק הזה שאנשי לח"י שנאסרו ועמדו למשפט לא התחרנו על נפשם ולא ביקשו סליחה, אלא עמדו על הבמה ותקפו את השלטון הזר והכריזו על חוסר חוקיות בארץ. באותה תנועת המרי, אבא היה הנציג של לח"י בתנועת המרי. יש סיפור מפורסם שהוא מפרט אותו גם לספר, שהוא נכנס לפגישה עם גולום, הוציא את האקדח, שם על השולחן, ובסביבה כזאת די ניצבת מערכת היחסים שאמר, עלינו אתם לא תעשו סזון, למרות שכבר הייתה תקופה של שיתוף פעולה, ואנחנו באים שווים בין שווים, למרות שאנחנו ארגון קטן ואתם ארגון גדול. אני רוצה להקריא עכשיו 3 קטעי וידאו קצרים. קטע אחד הוא קטע שקשור לבריחה מלטרון, שבו אמא מספרת על איך אבא תקשר לה שהוא עומד לברוח מלטרון, וגם קצת על החוויות של סביב בתקופה הזאת. זה סרט שצולמה כקטעים לקראת סרט שמשפחת בן דוד הפיקה על הבריחה מלטרון, והחומר הגלם היה אצלנו, והכל נכנס לסרט. ושני הקטעים האחרים הם קטעים מתוך עמוד האש, שבהם יש רעיונות עם האבא. האחד הוא על רצח אלון, והסיבות שלח"י ארגנה את הרצח הזה, והקטע השני הוא על העוצר הגדול בשנת 46, לפחות פיצוץ מלון המלך דוד, שבו שמיר נאסר, אבא בדרך פלילית הצליח להתחמק מהעוצר ולהישאר חופשי עד הקמת המדינה. אל חכי לי בארצו, אל חכי לי תל, אל חכי לי גם בגדול מסגרי ללב. אל חכי לאקטורים, אל חכי בחום, אל חכי אחרים ישתכחו בעיתון. אל חכי, חכי ולו לא יבוא מכתב, אל חכי אם גם ידעו, אל חכי לשווא. איך ניצלתי זאת לידה רק אני ואת, כי יותר מכל אדם ללכות ידם. השיר הזה מאוד מרגש אותי תמיד. מדי פעם משמיעים אותו ברדיו, וכל פעם שאני שומעת אותו זה מאוד מרגש אותי, מפני שזוהי תקופה של כמה חודשים של מתח גדול. הייתי משוכנעת שנתן ברח, אבל לא הייתה לי כל הוכחה בכך, וחייתי בזה. נוסף לזה אתם צריכים להבין שמהרגע שנתן ברח, כל חדשות, ב-12
היה ברדיו תוכנית כבקשתך, אחר כך היו חדשות או לפני כן, ואז נתנו לנו לשמוע. אז כל פעם שהיו חדשות, חיכיתי לקלוט, מפני שאת נתן לא היו אוסרים. הם היו מחסלים אותו. וכל פעם הייתי בזה שאולי נשמע את זה, ולא רק אני. זה היה... אחר כך לא היה קשר, היה מעט מאוד קשר. כשהיה בבית הסוהר, אז היה קשר כל שבועיים, נכתבים. בקהיר, חלק מצרים, יושב היה הלורד מוין, שר המדינה הבריטי לענייני המזרח התיכון. מוין היה מדינאי אנטי-ציוני, ופעמים אחדות אף התבטא באיבה נגד היהודים. איש לא ידע כי מוין, כמו מקמייקל, שינה בעת האחרונה את דעתו, והיה אחד התומכים בהקמת המדינה היהודית. מכל מקום, לח"י הוציא נגדו פסק דין מוות. אנחנו רצינו לפגוע בקודש הקודשים של האימפריה הבריטית, בממשלה הבריטית, וזה היה קל לנו באותו זמן. ידנו עדיין לא הייתה ארוכה כל כך שאנחנו יכולנו להגיע ללונדון. הלורד מוין ישב פה, הוא ישב במצרים שגם היא, לפי דעתנו, לפי דעת חלק גדול מן המצרים, הייתה משועבדת לבריטים והם עשו כבתוך שלהם. להפגין גם על ידי זה לכל העמים המדוכאים שהבריטים הם ככל האדם שאפשר לפגוע בהם, שניתן להילחם בהם, ואם כל העמים יפתחו במלחמה הזאת, הם לא יאריכו ימים בתור שליט קולוניאלי ואימפריאליסטי בעולם כולו. צליק אחר נמצא בבית הכנסת הגדול. כאן היה מחבו של לח"י. כמות הנשק שנמצאה עמדה ביחס הפוך לאימה שארגון קיצוני זה הטיל על החיילים הבריטים. 4 ימים נמשך העוצר, ובמהלכו נבדקה ביסודיות זהותם של 110,000 איש. רוב מפקדי המחתרת עברו בתחנות הזיהוי. אחד מהם היה נתן פרידמן ילין, מפקד לח"י. באותם רגעים חשבתי מהר מאוד. ישנם רגעים שאדם ממש חושב במהירות הבזק, פשוטו כמשמעו. ראיתי איפה החלונות, לא רציתי לעמוד מול החלון, וגם סקרתי את אנשים בהר, ראיתי שבצד שמאל יש לו קצין שעושה רושם אנושי. פניתי שמאלה, ובאתי אליו ורשמתי לו את תעודת הזהות שהשוטר מסר קודם. הוא לקח, השווה את התמונה בתעודה עם פרצופי, זה איטים, ואז הוא החל לחקור אותי. הצגתי את עצמי בתור מורה בבית ספר לוינסקי, לא בסמינר, בבית ספר לוינסקי, ומסרתי לו תשובות נכונות על כל השאלות שהוא שאל, אבל זה לא היה הכל. פתאום אני רואה שהשוטר שיושב לידו נותן לו, מוסר לו אלבום גדול של תמונות. בדף הראשון, את מי אני רואה? את משה סנה. הוא הפך את הדף. בדף השני אני רואה את מנחם בגין. הפך את הדף. בדף השלישי אני רואה את עצמי בעלין. אבל אז הייתי שונה מן התמונה שהייתה בכיתה, מפני שכשהם צלמו אותי בבית הסוהר בתחילת המאסר, הייתי צנום ורזה. לאחר שברחתי בתוך מקום אחר, בגלל תצלומה מסוימת שהייתה צריכה להתחשב בתקציב, שמעתי, ולאחר שצלמתי את צרותיי לצפני,
נעשה פרצופי שונה לחלוטין. אבל באותן שניות כמעט פרחה נשמתי. ואז אני רואה שהוא הופך את הדף ועובר לתמונות אחרות. זה אז כבר לפתע פג הפתיחות, וכעבור כמה דקות, ואחר שהיו תמונות של חצי גלויה ושל רבע גלויה וכן הלאה, הוא אמר לי, אתה יכול ללכת, שאלת אותו לאן? אמר לי, הביתה. זה שנה 34 שנים בערך מאז שאבא נפטר, זה הכי קרוב שאנחנו יכולים לגעת ולחוש, וזה תמיד מרגש אותי מחדש לראות את זה. הוקמה המדינה, 15 במאי, ולמחרת לח"י פרסמה את פקודת המרכז כתב בדבר המרכז ללוחמים, שבו הוא למעשה מכריז על התנדבות לח"י. כמה קטעים אולי, אחד אומר שלמעשה המנדט הסתיים, האויב בורח, ובין הלוחמים אומר, אתם יכולים לזקוף את ראשכם ולהיות גאים בהישגכם. אתם עשיתם את זה, אתם גירשתם את הבריטים, לפחות היה לכם חלק בכך. מזכיר גם את יאיר וגם את כל הקורבנות של לח"י, ומסתיים במילים די נמלצות, לוחמים המלחמה עוד לא תמה, עוד ניכרן מערכות רבות וכבדות, עוד פרקים עמוקים לפנינו, לחירות המולדת ולחירות ירושלים ניתן את כל אשר לנו גם בימים הבאים, גם במערכות הבאות לשמור על רוח קרב והקרבה, על רוח האחווה הגדולה, אחדות דמים והפרת גורל. וקורא להם לכולם, בסוף, כפי שאתם רואים, כל חברי לח"י צריכים להתייצב ולהתגייס לצבא, כל מי שנקרא לכך. שבועיים אחר כך, לח"י מקיים מסדר פירוק, מסדר סיום. המקום שכמונס, זה צילום שהצלחתי לדוג מהאתר של לח"י, של המסדר. זה בערך במקום שלא נמצא בית אבנר, מצפון לאוניברסיטה. נאספו 800 אנשי לח"י, פעם ראשונה שהם יוצאים בגלוי החוצה, וגם פעם ראשונה ששלושת חברי המרכז של לח"י מופיעים בגלוי, הייתה התרגשות רבה. שמיר כמה לפני כן הצליח לחזור מג'יבוטי, ובפריז שהוא היה שם במאסר. ורוב חברי לח"י הצטרפו כגדוד, לא כגדוד, לחטיבה 8 של יצחק שדה ונלחמו בצפון הנגב. הם יחד עם הגיוס שלהם מסרו גם כמות די גדולה של תחמושת ונשק שהייתה למחתרת, בית חרושת לייצור, חומרי נפץ וכו'. המסדר התחיל בזה ששמו חיילים אלמונים, שי נשא דברים לזכרו של יאיר, ואז אבא קרא את פקודת היום. זאת הטיוטה של פקודת, זה לא הטיוטה, זה הטקסט של פקודת היום בכתב ידו של אבא, כבר רצתם לזהות אותה אני חושב. להבדיל מדבר המרכז ללוחמים, המסמך הזה, אני מוכרח להגיד, הוא יותר מיליטנטי, הוא מדבר על שחרור המולדת ועל... גם פה אני אראה לכם כמה קטעים. הוא מתחיל בזה שאבא אומר, עד היום היינו חיילים אלמונים, אבל היום אתם פושטים את האלמוניות שלכם ויוצאים החוצה, תלבשו מדים, ותזכרו את מה שיאיר אמר, כולנו גויסנו לכל החיים, ישורה ישחרר כמוות. הוא מקצה למעשה לאנשים שלוש מטרות, 3 יעדים בגיוס. האחד זה קודם כל להילחם, זאת השליחות כשאתה באתם, צריך להילחם כי פולשים למולדתנו, היום פלש למולדתנו וקם להילחם בו. הדבר השני הוא שאתם בתור גרעין אידיאולוגי מאוד חזק, צריכים לבוא לצבא ולהפיץ את תורתכם בקרב שאר אנשי הצבא. והנשק שלרשותכם הוא נשק האמונה וההכרה הפוליטית, וכאשר המטרה היותר רחוקה, אולי זה נראה, בואו תעשו גרעין בתוך הצבא ותובילו את כולם למקום שאליו אנחנו רוצים ללכת, עד שנגשים את מטרתנו ההיסטורית. מטרתנו ההיסטורית היא לשחרר את כל שטחי ארץ ישראל, 2 גדות לירדן, 2 גדות, כל השטחים בחוץ וכו'. ונסיים את המסדר הזה, את
בטרם צאתכם לקרבות, אנחנו מקיימים בשפלת החוף. ירושלים עדיין לא משוחררת, אבל אנחנו רוצים לקיים מסדר ניצחון על הרי ירושלים המטוהרת משיקוציה ובחלליה. ושוב משורה ישחרר רק המוות. ובזה למעשה לכאורה קמה פרשת לחי, אלא שהיא לא לגמרי קמה, כי היה לה איזשהו ספיח קטן אחרי קום המדינה כבר, וזה פרשת ברמדות. ברמדות היה מתווך מטעם האו"ם שנשלח, בעת בהקמת המדינה נשלח לאזור. הוא בנה איזושהי תוכנית, היו לו שתי תוכניות, אבל השנייה ביניהן כללה פרק של דיכוי ירושלים. הדבר מאוד לא מצא חן בקרב הרבה אנשים בארץ, וכולל אנשי לח"י שישבו בירושלים. אתם רואים את הכותרת הזאת, את הכרזה הזאת של עצר הסוכן ברמדות, לך מפה. ואכן ב-17 בספטמבר 48 התנגשו בחייו, הייתה חוליה, נדמה לי של 4 אנשים, הרבה מאוד שנים השמות שלהם היו חסויים, למרות שזה היה סוד חצי גלוי, אבל לא אמרו. בסופו של דבר, אני יודע, בעל-פה אני יודע 2 מהשמות, שזה יהושע כהן, אבא של ראומה, יושבת כאן איתנו, זטלר, אני לא זוכר את 2 האחרים, חשוב. זטלר לא היה. שולה, מה קורה? ברוך נדל. בכל מקרה, בלב ירושלים, בלב ירושלים, 17 בספטמבר, עברו אותו ואת השליש שלו הצרפתי. ממשלת ישראל חוקקה אז חוק שהוציא את לח"י מחוץ לחוק, כארגון טרור, התארגנות בלתי חוקית. 200 איש נאסרו, ביניהם אבא שלי ומתי שמולביץ, נלקחו לעכו, ישבו שם והועמדו לדין בגלל הפקודה למניעת טרור. המשפט התקיים בין 5 לדצמבר 48 עד 25 בינואר 49, בפסק הדין היה 8 שנים לאבא ו5 שנים למתי שמולביץ. הבת של יאיר, ענת, בדיוק עכשיו, בין השאר כותבת מפלגת הלוחמים על הרקע של התקופה הזאת, קראתי טיוטה, היא מאוד מעניינת, אני מחכה שהמאמר יצא. יחד עם הבחירות לאספה המכוננת, שתכף נדבר עליהן, ניתנה חנינה כללית בארץ, ובעקבותיה כל האסירים שוחררו, וגם אבא ומתי שמולביץ שוחררו, ככה שהם ישבו למעשה בכלא מעט מאוד זמן. בתקופת הכלא הזאת, בתקופת המשפט, בין השאר נולדה דורית, לפני תחילת המשפט, את אבא הביאו בליווי שיירות של שוטרים ואמבולנסים וכוחות משטרה, וסגרו את כל הרחובות כי פחדו שחברי לח"י ימכרו וינסו לשחרר אותו. אז מה שאתם רואים כאן בצד ימין, דרך אגב, זה פקודת החנינה הכללית שניתנה אז כדי לשחרר את מכלול האסירים, והיה בכלל בארץ עד היום היו 2 חנינות כלליות, זאת הייתה אחת, השנייה הייתה אחרי מלחמת 6 ימים, אני זוכר. אז קצת על אימא. אימא בכל תקופת המחתרת ישבה 5 שנים במעצר בבית לחם. היא הייתה למעשה העצירה שישבה תקופת המעצר לתקופה הכי ארוכה. בלי משפט בלי שום דבר. אחד הסיפורים שהיא סיפרה, היה צריך לנתח אותה מתוך טייבל ובשלוב, הבריטים מאוד פחדו, אשתו של פרידמן ילין, פחדו לפגוע אותה, אז הוציאו אותה לבית חולים לניתוח, ופחדו להרדים אותה כי אולי יפגעו במיתרי הכהן. היא סיפרה שלמעשה לא הרדימו אותה, נתנו לה מתשפשים קצת, היא שכבה על המיטה, אח אחד היה המוניטור שלה, החזיק את הדופק פה, אח אחד החזיק את הדופק פה, ותוך כדי זה אמרו לה מה שתדבר, כי תשמעו שלא פוגעים במיתרי הכהן. והיא עברה את הדברים האלה באמת בגבורה. היא ילדה שגדלה במשפחה מאוד מפנקת, היא תמיד סיפרה שהיא בחיים הייתה מתפשטת, הייתה מזורקת, והעוזרת הייתה אוספת את כל הבגדים אחריה. היא הפכה להיות אישה מאוד קשוחה. לאחר רצח ברמדות היא נעצרה פעם נוספת, ועל ידי כבר שלטונות ישראל,
והושיבו אותה בבית מעצר בקישלה ביפו, ויש הרבה אנשים שטוענים בבעלות על זה ששגורם משם בין השאר אחת התיאוריות, הגרסאות אומרת שבן-גוריון אמר שזאת נבזות ותוציאו אותה מבית הסוהר. הפתק שאתם רואים כאן זה פתק שאבא שלח לאמא שהוא היה בעכו והיא הייתה בבית, כמה ימים אחרי קום המדינה שהוא מספר, שנשלח למעשה, לא, זה לא בעכו, אני חושב שזה עוד, הוא עדיין היה במחתרת וזה נשלח על ידי המדינה השמאלית למטה, זה שירות השליחים של המחתרת. במקביל למעצר של אבא הוקמה מפלגת לוחמים. זאת הייתה מפלגה של יוצאי לח"י, התמודדה על הבחירות לאספה המכוננת. במקביל לכל התקופה אבא ושפטי שמואלביץ שישבו בכלא. מה שאתם רואים למטה זה את רשימת המועמדים 10 הראשונים, שמות מוכרים זה אבא, מתי שמואלביץ, יעקב בנאי שהיה קצין המבצעים, אתם רואים את גאולה כהן, אתם רואים פה את שי. הרשימה הזאת הצליחה להשיג 5,000 קולות, שהיו 1.2% ממספר הבוחרים, ולכן נכנס חבר כנסת אחד לכנסת שהיה... בימים ט"ו הייתה אחדות העבודה. התמונות שאתם רואים כאן לא מתקופת הבחירות, אלא מהתקופה שאבא קיים בכנסת, ואלה אספות של המפלגה, כינוסים אידיאולוגיים של המפלגה. כמו שאמר כותב במאמר שלו, היה שם עיבוד אידיאולוגי די חזק בין קבוצת שייט לקבוצת אבא ושמיר, כשצד אחד נטה יותר לסוציאליזם, וצד אחד נטה יותר למלכות ישראל ופחות הכיוונים האלה, לאוריינטציה הזאת. והמפלגה אחרי הכנסת הראשונה לא שרדה והתפרקה. אבל אני נולדתי לחבר כנסת. אלה התמונות כל התמונה של הכנסת הראשונה, כשאבא נזרק כאן בתמונה השנייה. התמונה השנייה, אפשר לראות בתמונה הזאת הרבה שמות מפורסמים מהדור המייסדים של המדינה. קודם כל, אם מסתכלים גם כאן בנאומים של אבא, נאומים מאוד מיליטנטיים בצד המדיני, אבל נאומים סוציאליסטיים בצד החברתי. אחד הדברים שזכורים לי מהסיפורים של אבא זה איך הוא מנה את הגירוש של אבו גוש באותה תקופה. אבו גוש היה כפר ששיתף פעולה והיה בסיס של לח"י, וישב על הכביש לירושלים באותה תקופה, והייתה כוונה ב-49 לגרש את תושביו לירדן, וזה נודע לאבא ערב לפני הגירוש, הוא הלך לבן-גוריון ודרש שימנעו את זה, ואחרי הגירוש נמנע. עד היום, לפני חצי שנה היינו באבו גוש וישבנו שם ופגשנו אחד הבנים של האנשים שהיו בלח"י, והם עדיין עם לב מאוד חם לפרשה הזאת. ולמעשה אנחנו מגיעים לשנת... המסעדה על הסיבוב. קרוון, שם היינו. והנה בשנת 51, כשנגמרה תמונת הכנסת הראשונה, אבא מוצא את עצמו בגיל 38, נשוי, 2 ילדים קטנים, ולמעשה הוא מסיים פרשת חיים די עמוסה, ומתחיל פרשת חיים חדשה. אז קודם כל כמה מילים על שם המשפחה שלנו. אבא נולד פרידמן, דורית כבר קצת נגע בזה שפרידמן, ילין, למה כל הבלגן הזה? כי ברוסיה חורים היו פטורים משירות צבאי, וכדי להתחמק לאח שלו קראו פרידמן, הוא נקרא פרידמן ילין או ילין, ולא קישרו בין השניים, וכך ניסו להתחמק משירות צבאי. אז מאיפה הגיע ילין נור בכל אופן? שמה של אמא היה מורן. לאמא לא נשאר טלית וזכר אחרי השואה, ולכן הם החליטו במסגרת הוצאת תעודת זהות ישראלית לחבר בין שני השמות וליצור את השם שנשמע מאוד ישראלי, אבל למעשה הוא יונק משני השורשים האלה של פרידמן ילין וילין נור. אז כמה דברים לגבי מה... נעבור עכשיו די בקצרה על מסכת החיים מהשנים האלה ועד מותו בשנת 80.
משנת 54, בשנת 53-54, אבא חבר למשקיע גרוזיני צרפתי בשם אלי גולשווילי, והקימו יחד חווה חקלאית, שהייתה החווה החקלאית הפרטית הגדולה בארץ, חווה תעשייתית, עם שיטות מאוד מתקדמות. דינה שיושבת כאן, דינה פריש, עבדה יחד עם אבא בחווה. יש לי מכתב שכשהחווה נסגרה, אבא כותב מכתב המלצה לדינה טרי. הוא גם לא קרא לה דינה, הוא קרא לה דינה, כמו של... היה... לא? דינה, אבל חיה, הייתה חיה שאשתו של מולה הרמתי שהיה מנהל המקצועי בחווה, וגם הוא קרא חיה, אסור לקרוא חיה. אני הייתי אישה. 6,000 דונם שהיו הרבה כותנה בגלולי שדה בימים ההם, זה היה המון עבודת ידיים, עוד לא היה מיקום בפעולות האלה. חוות בריאה מיילת אשקלון, מה שרואים כאן זה אשקלון. שדה יואב לא היה קיים משהו בצורה נכון, אבל המושבים האלה תלמי יפה, משען, בית שכמה כולם היו קיימים, ובין השאר הגיוסים לקטיף הכותנה היו באים מכל הפריפריה הזאת, המון אנשים, מאות ואלפי אנשים שהיו באים לכתוב כותנה, היו עושים תחרויות של מי כותף יותר כותנה ומי הכותף הכי יעיל. מנהל החווה היה בחור בשם מולה הרמתי, אשקלוני, מבאר טוביה במקור, איש מקסים שנהרג במלחמת יום הכיפורים, היה קצין אג"ם של איזו חטיבה, ואחר כך הפך מח"ט ונהרג. יש לנו לא מעט, זאת אומרת, החווה הזאת בין השאר חפרו בה 3 בארות כדי שיהיו מים שלא היו תלויים במקורות. חוויות ילדות של דורית ושלי קשורות הרבה לנזק אוויר, לפגעי טבע, להתקפות פרודניה, לדברים מהסוגים האלה. החווה, ב-65 מר אלי גולשווילי עלה ארצה, ואבא ומר אלי גולשווילי לא כל כך הסתדרו טוב יחד, והעסק הזה הסתיים למעשה בסכסוך שהיה במשפטים לא מעט שנים, עד שהסתיים באיזושהי פשרה. יש לכם קצת תמונות כאן, אז זאת דינה, יושבת כאן. בזכותה, דרך אגב, אני גם הייתי מגיע פה ושם במגרשי מכבי תל אביב ברחוב מכבי, כי בעלה, דוד, היה שחקן בנבחרת כדורסל מכבי תל אביב המיתולוגית באמת. הנה הוא, זה דוד פריש. ככה ניתן כהן מינץ ועוד שמות גדולים ומפוארים. זה מולה הרמתי שהיה מנהל החווה, זה אני דרך אגב, אבא ואימא, וזה המשקיע גולשווילי ואשתו. בשנים האלה בשנות החווה, בעיות המשפחה שלנו היו הרבה מאוד סביב החווה באשקלון. היינו כמעט כל שבוע שנייה נוסעים לאשקלון, עם בהפרידה במרכז המסחרי שם, או בחווה עצמה, רוכבים על החמור, מסתובבים, גם תקופות הקטיף הגדולות היינו שם, חצי חקלאים. בכלל היינו משפחה שתיאלנו די הרבה, היה לנו פולקלור שנקרא הופ עברנו, או בדרך חזרה. כל פעם שהיינו עוברים בלנת משהו, ואמא הייתה אומרת, נתן, בוא לעצור פה, אבל בדרך חזרה. ממש בדרך חזרה, אף פעם לא הייתה באותו כביש ולא היינו עוצרים אף פעם. בדרך לירושלים, למי שזוכר בימים ההם שהיה נתיב לכל כיוון עם פס לבן באמצע, היה תמיד טראפיק אחד על משמע. טראפיק הזה היה מחכה רק שמישהו יגרוך עם גלגל אחד על הפס הלבן, והיה מיד מסלק ועוצר. כשהוא היה מגיע אלינו, היה אומר מר אלין מור, שלום, תמשיך לנסוע. יש דרך אגב הרבה בנים של חברי לח"י שהרגישו, מספרים חוויות של קיפוח. אנחנו לא חווינו את החוויות האלה, אנחנו תמיד חווינו חוויות של אתה הבן של ילין מור, כל הכבוד. לפני כמה שנים שמנו שם איזושהי אבן זיכרון באזור של החווה, אני לא יודע אם עדיין קיימת שם, יחד עם בחור. החווה היום שייכת לשיתוף בין קיבוץ נגבה לבין מסורת יצחק, ומאבדים אותה. אם בתקופה שלנו היו מאות ואלפי אנשים, היום זה צוות של 10 אנשים שמפעיל את כל החווה הזאת.
באמצעות המיקום. אני חושב שאחת התעלומות הגדולות שלי גם הייתה הרבה שנים תעלומה, זה טוב, היית שם באגף, לפחות מבחינה מדינית של ארץ ישראל השלמה וכל השטחים וכולי, איך הגעת לצד, איך הוא הגיע לצד השמאלי? ואני חושב שבערך התהליך הזה שעשינו את ההכנות לערב, אני לפחות קיבלתי כמה תשובות שאני רוצה לשתף אתכם בהן. אני חושב שבעיניי נקודת המפנה היא מלחמת סיני, 56. הקטע הזה תכף אני אגיד לכם איפה הוא לקוח, אבל תקראו את שתי הפסקאות הראשונות יחד איתי, ימי סיני הלוהטים הציפו את הרחוב הישראלי בגלי התלהבות, ההודעות על מסע הניצחון של צה"ל ברחבי המדבר עד שערי סואץ ועל כיבוש רצועת עזה ורות פעלות, מנהיגי מפלגות שבקואליציה ובאופוזיציה הניחו זרי שבחים למדינות שר הניצחון והתעצפו בהפשרות. הם האמינו כי ישראל ניצחה במערכה מכרעת שלאחריה יקנאו כל אויביה ללא גנאי. רק מעטים לא נסחפו בזרם, ולב מעטים אלה גמלה הכרה כי הניצחון הצבאי הסתיים במפלה מדינית מרהיבה, כי העמיקה תהום האיבה בין ישראל ושכנותיה, וכי התהליכים שהיו אטומים איטיים עד כה, יזרזו ויחמירו את הסכנה הנשקפת למדינה. אמא סיפרה שב-56 אבא אמר שהמלחמה הזאת היא קלוניה אימפריאליסטית, כבר מתקופת לח"י אבא היה נגד אימפריאליזם, וראה בה סכנה גדולה למדינת ישראל. התגבשה אז קבוצה שנקראה הפעולה השמית, זה היה המניפסט שהיא הוציאה בתום עבודה בשנים 58 ו-59, שנקרא המנשר העברי, והוא נקרא כאין מצע למדינה האידיאלית בעיני הקבוצה הזאת. חברים בקבוצה שאחר כך שיתפו, אבא המשיך לשתף פעולה איתם, היו למשל אורי אבנרי, בועז עברון, עמוס קינן, בועז עברון ועמוס קינן למי שלא יודע, דרך אגב הם חברי לח"י, צעירים אומנם. זה מסמך שהמהדורה השנייה שלו הייתה בת 122 נקודות, והוא די מהפכני, זה הפתיח שלו, אני לא אקרא אותו, אבל הוא אומר, אומה עברית חדשה נולדה בארץ ישראל. והעיקרים שכתובים בו, הוא מדבר על יחידה לאומית חדשה, על כן קשר עם יהודי התפוצות ועידוד העלייה, אבל התנתקות מהציונות, ביטול הסוכנות היהודית וההסתדרות הציונית, השתלבות במרחב, ערביי ישראל שותפים מלאים, שווי זכויות וחובות, ביטול הממשל הצבאי וחוקי החירום. ואני חושב אחד המסמכים הראשונים שמציין את האומה הפלסטינית, הוא מדבר על איחוד המדינות בארץ ישראל לישות פדרטיבית תוך שמירת ריבונות של כל אחת מהן. הוא מדבר על חטיבה שלישית בין המזרח למערב, בין ארצות הברית לרוסיה, חטיבה שקראו לה אפרסית, אפריקה ואסיה, משטר דמוקרטי חילוני, זכויות לכל האדם, מדברים עכשיו על שולה אלוני והבשורה שהביאה, אז הבשורה כאן היא חופש המצפון, חופש הפולחן, חופש הביטוי וחופש התאגדות, הפרדת הדת מהמדינה, מערכת חינוך אחידה ותוקה מיוחסת. באמת מסמך שאני קראתי אותו עכשיו פעם נוספת, זה די מדהים לחשוב שהמסמך הזה נוסח ב-58-59. הקבוצה הזאת המשיכה לפעול והוציאה גם עיתון שנקרא עיתון אתגר. העיתון הזה התחיל לצאת בשנת 60, ויצאו 4 גיליונות כדו-חודשון, פעם בחודשיים, ומשנת 61, מגיליון 5, הוא יצא אחת לשבועיים במתכונת הזאת. בערך של ידיעות אחרונות, 8 עמודים, תמיד בעמוד הראשון תמונה גדולה, ולמטה ציטטה מהתנ"ך. אבא תמיד גם ידע טוב תנ"ך מהלימודים שלו, אז הוא היה יושב לקראת הוצאת הגיליון אחרי שהחליטו מי הבן אדם, פותח קונקורדנציה כי הוא כבר ידע פחות או יותר מה הוא מחפש, מחפש בקונקורדנציה כי הוא לא היה גוגל אז, ומוצא את הפסוק שהוא רוצה לשים שם. העמוד האחרון תמיד היה מאמר של אבא, היו לא מעט מאמרים בתוכו שאבא כתב, אבל הייתה גם שורה
שלמה של כותבים אחרים. הרוב היה קו פוליטי נגד הממשלה בעיקר, ברוח של התמונה השמית. כתבו בו אורי אבנרי, בועז עברון, רטוש, דוד אבידן, והוא גם היה די חממה לגידול של עיתונאים נוספים. אדם ברוך למשל התחיל את דרכו העיתונאית שם, הוא בעיתון קרא, אבא היה קורא לו ברוך רוזניאל, כאילו השם שלו היה ברוך רוזנבלום מהבית, נתן זהבי, גם חוויות אישיות שלנו בעניין הזה, אנחנו היינו די צעירים אז. מערכת העיתון הייתה מתאספת אצלנו בבית ברחוב הירקון 109, ואמא תמיד הייתה מכינה עוגה, שאנחנו קראנו לה עוגת אתגר, עד היום מריר נושא לי מהפה מהעוגה, אז מאוד אהבנו את מערכת אתגר. והעיתון היה יוצא אחת לשבועיים, היו לו בערך 500 מנויים, והיו מפיצים אותו בהתנדבות כמה אנשים מתוך המרתף של העולם הזה. זיכרוני, אח שלנו עם זיכרוני, ונתן זהבי, ודורית ואני, וגם היינו מגייסים חברים, היינו הולכים שם לקבל את העיתון ולעטוף אותו ולשלוח אותו למנויים. השנים האלה גם היו שנים של פעולות נגד הממשל הצבאי ונגד הפקעת שטחים בשטח 9 למי שזוכר, בפעילות פוליטית. אבא היה בכלל חיה פוליטית, כשהוא מגיע לחוות מרים, דבר ראשון בבוקר ודינה בטח תעיד, היה יורד למטה לקפה לקרוא את כל עיתוני הבוקר לפני שהיה מתחיל את יום העבודה, וקרא את כל עיתוני הבוקר. ואז העיתון הזה הפסיק לצאת ב-67, קצת לפני מלחמת ששת הימים, ואז הגיעה מלחמת ששת הימים, ואבא בספטמבר ואוקטובר הוציא סדרה של 6 מאמרים בהארץ, כתב סדרה של 6 מאמרים בהארץ, שהכותרת המאחדת אותם זה מלחמת ששת הימים ואחריה. אלה הכותרות של 6 המאמרים, שבה הוא עושה ניתוח הגיוני של המצב שבו מדינת ישראל נקלעה אחרי מלחמת ששת הימים, ומתווה את הדרך לאן הוא חושב שצריך ללכת בפתרון שלו, ומה הסכנות אם הולכים בפתרונות בדברים אחרים. רוב הדברים האלה מתגשמים, זאת אומרת, רוב הסכנות שהוא ראה לדעתי מתגשמות עד, אם כי לטעמי הוא חשב שהתהליכים יהיו הרבה יותר מהירים ממה שהם קרו באמת, באיזושהי דרך פלא, זה לוקח הרבה יותר שנים. אני חושב שחלק גם מנקודת המבט שלו הייתה נקודת מבט של לוחם מחתרת שלחם למען חירות עמו, ולהסתכל על דברים מהכיוון הזה. אז קצת מעיקרי הדברים שם, שמנו כאן קצת ציטה. קודם כל אני אומר שהניצחון הזה היה ניצחון קולוסלי, ופשוט הוא משווה שם למטה שכאילו מלחמת שנת 70 לספירה הייתה מסתיימת לא בחורבנה של ירושלים ובתבוסתה של רומא. אבל, הוא אמר, זאת לא הייתה הכרעה, הייתה מלחמה, ניצחנו ניצחון גדול, אבל למעשה לא הכרענו בשום דבר את אויבינו. דיבר על האופציה של סיפוח השטחים ושלל אותה, מכל הנימוקים שמנומקים כאן. ואם נספח, הוא אמר, האוכלוסייה, מצד אחד האוכלוסייה לא תסכים עם זה, ומצד שני הדבר יביא גם לכרסום מוסרי בתוך מדינת ישראל. ובסופו של דבר הוא אומר, הארץ הזאת היא הארץ שנולדו בה שני עמים, ושני עמים יזכו אנחנו בגלל השאיפה רבת השנים שלנו להיות כאן, ושאף פעם לא ויתרנו על הארץ, והפלסטינאים בגלל שהם פה, באנו לארץ לא ריקה, ולכן צריך להקים שתי מדינות שיהיו באיזשהו סידור קונפדרטיבי, כאשר בעתיד גם ירדן תצטרף לשם, וזה הפתרון שהוא יתבע, והוא לא דווקא בהכרח חייב משא ומתן ישיר, אלא השאיר את הנושא של משא ומתן פתוח. 67 אוקטובר זה די מוקדם, היו מי שנקרא בארץ שיח ומצפן, היה מוקצה בחמת נירוס, ישראל נכנס באופוריה מאוד גדולה, הוא פרסם את המאמרים האלה. ב-69 אבא ניסה לרוץ לכנסת יחד עם סוציולוג שנקרא גדי יציב. הם קיבלו את אותו מספר קולות של מפלגת לוחמים קיבלה ב-48 וב-49,
ולא הצליחו להכניס אף חבר כנסת, ולא היה במיוחד פופולרי בשנים ההם. הוא כן היה פעיל בארגונים כמו ועד השלום הבינלאומי, קיים מפגשים עם אש"ף, נסע גם לברית המועצות, לאירופה, לארצות הברית. היו אנשים שביקרו אותו, טענו שטקטית, אפילו אם הוא חושב שזה דבר נכון, לחזור לברית המועצות, טקטית לא יביא אותו לאן שהוא רצה. אני אקרא אחר כך איזשהו קטע ממכתב שהוא שלח, שמסביר למה הוא חבר לאנשים האלה, ופעל כפי שהוא פעל. עיתונות, יש לנו אוסף מאוד גדול של מאמרים שאבא כתב בבית, מי שרוצה, וגם תרמנו את כל האוסף הזה לבית הספרים הלאומי בירושלים, אז זה נמצא גם שם. אבא היה חיית עיתונאית. אני זוכר שאני, את גר היו מדפיסים בדפוס מלן בקרב התימנים. ואני באתי לשם וישבתי, קודם כל פעם ראשונה שהייתי לינותיי, את כל מכונות הסדר ואת כל העולם הזה, אבל אז ממש הרגיש שם בבית ודיבר עם האורחים, עם המעמד על אותיות ציצרו ואותיות לא ציצרו, שלי זה נשמע, עד היום זה נשמע לי שפת סתרים, אבל הוא ממש שלט בזה. אז קודם כל הוא גם כתב את חלקים גדולים מאתגר וגם ערך אותו, הוא כתב הרבה מאוד מאמרים בהארץ, בעיתון, הוא ערך עיתון שנקרא שער וכתב שם עיתון כלכלי, כתב בעל המשמר תקופה מסוימת. הגרמני ג'ורנל זה העיתון של חב"ד בניו יורק, היה לו שם עמוד, העורך היה גרשון יעקובסון אחד והיה לו שם עמוד שיכול היה לכתוב. החלקים הזה של דחוח הוא איש תימני שהוציא עיתון לשימור מורשת תימן. אבא לא הסכים עם מילה אחת שבר דחוח אמר, קראנו לו בר דחוח בבית, אבל הוא החליט שהנושא חשוב, הוא תרם לו מאמר ועבד איתו לעריכה של העיתון, והוא פרסם פה ושם מאמרים על לח"י בעיקר, בידיעות אחרונות ובעיתונים אחרים. רוב המאמרים שאבא כתב בדרך כלל היו מאמרים פוליטיים, אבל היו גם נושאים אחרים. אחד המאמרים שזכור לי, יום אחד, תחנה לשלוש כאן 25 הייתה מתחת לבית שלנו, ונהגים עשו להם מנהג, כשהבן אדם היה מתקרב, בייחוד אנשים יותר מבוגרים, היה מחכה, ו3 מטר לפני שהבן אדם היה מגיע, סוגרים את הדלתות ונוסעים, היה תעלול כזה. אז יום אחד אבא כתב מאמר שנקרא תודן, בחברת דן, תודן, ופירט את כל הסיפור הזה, אני חושב שהמנהג נפסק אחרי זה. וכתב גם על דברים די מגוונים אחרים. ולא פחות חשוב, אולי אספק שהרבה אנשים זוכרים, לאזן את הצד הרציונלי, זה הנושא של אוכל. אבא אהב הרבה אוכל. אני חושב שזה קשור במידה מסוימת לשנות העוני של הילדות שלו. אסור היה לזרוק שום אוכל בבית, תמיד היה צריך לגמור הכל. הוא אהב הכל, הוא אהב אוכל טוב, הוא אהב גם אוכל פחות טוב. היה מנהג שבימי שישי בבוקר היה איזו חבורה שהייתה הולכת שם לאיזה כוך בשוק הכרמל ואוכלים פול, ואימא שדורית אמרה שהיה לה אף ארוך, הייתה מזדעזעת כל פעם מחדש, איך הוא הולך למקומות האלה ואוכל. בשנים היותר מאוחרות שאבא היה חולה, והיינו פעם אחת בבית החולים, אני אגע בזה קצת אחר כך, יום אחד, יום שישי אחד, מגיע אבנר, שניהל את המזנון בבית סוקולוב, עם צ'ולנט. אבא שלח לו איזה מסר אחד החברים שהוא מאוד מתגעגע לצ'ולנט שלו, ואדון אבנר עזב את המסעדה שלו, והיה מביא את החולים, והביא לאבא צ'ולנט כמו שהוא אוהב. כן, זה היה כשהוא היה בבידוד, והיה צריך מאוד להיזהר. וגם וודקה, משום מה הוא היה שותה וודקה, אני כל ילדותי חשבתי שוודקה שותים בכוסיות ברנדי. זה מה שהוא שותה בבית. עם השנים למדתי זה לא בדיוק הכוס הסטנדרטית לוודקה. ספרים, אז קודם כל הספרים, כמו שדורית אמרה, יחכו לכם כשתצאו. יצאו 2 ספרים, אחד יצא בחייו, אבא כתב אותו בדירה של מרלין ברמת גן. הספר יצא ב-74 בהוצאת שקמונה, ובית יאיר הדפיס אותו במהדורה חוזרת ב-99. זה ספר שממש מתאר את כל תקופת המחתרת. הוא, למרות התוכן הרב שיש בו, אני חושב שהוא נקרא כספר עלילה, אז מי שלא קרא מוזמן לקחת הפעם ולקרוא אותו.
גלעד שיושבת שם, פעם נפגשתי עם אביה שמיר, הוא אמר לי שעד היום כשהוא צריך להרצות על לח"י, בתקופה ההיא שהוא היה צריך להרצות על לח"י, אבל כל פעם, לפני שאני הולך להרצות, אני פותח את הספר של אבא שלך וקורא כדי להיות בטוח שאני אומר את הדברים נכון. הספר הזה דרך אגב נמצא היום בצורה אלקטרונית ונגיש בספרייה הדיגיטלית של לח"י. אז מי שנכנס לאתר של לח"י, יש שם ספרייה דיגיטלית, חפשו אפשר לקרוא את הספר אונליין. הספר השני הוא ספר שאבא התחיל לכתוב אחרי שהוא כתב, או אולי אפילו לפני שהוא התחיל לכתוב את לוחמי חירות ישראל. הוא השאיר כתב יד לא מלא, הוא עמד כבר לחתום על חוזה להוצאה של הספר, ואז הוא חלה, ולא הרגיש נכון לחתום, הוא לא חשב שיוכל לעמוד בהתחייבות. בעזרת טליה ויורם, החברים שלנו, הוצאנו את הספר הזה בשנת 90, אחרי שהצלחנו לשבור התנגדות רבת שנים של אימא, כי אמרה, הספר לא גמור, אי אפשר להוציא אותו ככה. וגם הוא בעיניי נקרא כספר עלילה. דורית דיברה על השנים, על שנות בטרם. אחד הדברים המרתקים, קודם כל הוא מספר כל סיפור הבריחה בצורה מאוד מפורטת, כל התקופה של וילנה והתגלגלות בדרכים והתקופה של וילנה עצמה. אחד הדברים המעניינים, הוא מתאר שם את השנים 36 עד 39 בוורשה, שבשבילי זה היה די שוק, כי אני לא הבנתי את עוצמת החיים הפוליטיים והתרבותיים שהייתה בוורשה בשנים האלה. זה פשוט מדהים לקרוא את זה. אז גם הספר בחוץ, אנחנו נתפסנו עכשיו מהדורת בזק מיוחדת, שאיתה ההוצאה שלהם עזרו לנו, ואתם מוזמנים לקחת בחוץ ולקרוא. אז איך בכל אופן, אולי להשלים קצת על החיבור הזה בין ארץ ישראל השלמה של שנות המחתרת לבין השמאליות ושתי מדינות לשני עמים ושמאל בשנים האחרות. אז כאן צריך להודות ליוסי אחימאיר, הבן של אבא אחימאיר, שפעם שלח לאבא מכתב ושאל אותו, תגיד לי, תסביר לי. ואבא שלח לו תשובה. אז יש תשובה בכתבים, היא הופיעה יש מאמר של ליביאנסקי, שני מאמרים של ליביאנסקי, שזה ליביאנסקי שהוא היסטוריון חבר לח"י על אבא, שהופיע בגיליונות של העיתון. האומה, כן. והוא צירף את המכתב הזה כנספח בזכות, וגם קיבלתי אותו מיוסי. אז קודם כל, כאן ההסבר, לדעתי כל אדם חייב כל אדם להילחם תמיד בעד העניין שהוא בעיניו המרכזי בחיי חברתו. הוא אומר, לפני 30 שנה, הדבר העיקרי היה מלחמה על חירות ישראל. היום זה לא הדבר העיקרי, חירות ישראל הושגה, עכשיו המטרה היא להבטיח את המשך קיומה של מדינת ישראל, וזה אפשרי רק על ידי השגת שלום השכנים. ולכן אני אומר, אני לא רוצה להיות מקובע במה שהייתי לפני 30 שנה, אני צריך להתאים את עצמי למה שיש היום. אז זה דבר אחד. וגם מכאן, ואז הוא מסביר גם קצת לגבי התפיסה הסוציאליסטית שלו, מבחינה זו אני שייך לשמאל ואני יכול להגדיר את עצמי כסוציאליסט. נדמה לי שאת הקריאה לצדק סוציאלי הענקתי עם חלב אימי ועם מלחם מוסר והצדק של סבי. לא הייתי שייך וגם לא הייתה לשום מפלגה, לא סוציאליסטית ולא לא סוציאליסטית. הוא מדבר על אני מתמלא סלידה כאשר אני מלא בדעתי שאם אצטרף למפלגה כלשהי, אצטרך אף אני להקפיא את כושר המחשבה שלי ולומר אמן אחר החלטות שתקבלנה בניגוד לדעתי. באמת הוא היה די פרש בודד בדברים האלה. והוא גם אומר, אני כותב טור חודשי בכתב עת, בכתב עת של מצפן, כי יוסי תקף אותו, איך אתה כותב במצפן, הוא אומר, אני כותב טור חודשי בכתב העת שלהם, לפי בקשתם, על סמך חופש הדיבור. טורי מוקדש תמיד למאבק למען השלום, במאבק זה אני מוכן לשתף פעולה ללא פסילה, עם מי שעומד על בסיס עיקרון זה ועל בסיס קיומה של מדינת ישראל החופשית, גם עם ברית השמאל וגם שומו שמיים ורק כך. רק כך זה גם הייתה מילה גסה בשנים האלה. אנחנו כבר מתקרבים לסוף 1980, בסוף שנות ה-70 אבא חלה בלוקמיה.
כל השנים האלה הוא סירב להגיד את המילה לוקמיה, זאת אומרת, הוא לא רצה לדעת מהלוקמיה, הוא ידע שיש לו, הוא סיפר לחברים במחתרת, שאחר כך סיפרו לי בשבעה, יש לי אילוח בדם, ומצבי קשה, ומצבי לא קשה, והחליפו לי את הדם ולא החליפו לי את הדם, המילה סרטן ולוקמיה לא יצאה מפיו. שטוקה ואני התחתנו ב-79, לא ידענו אם הוא יהיה בחתונה או לא, אבל החלטנו שאנחנו לא משנים את תהליך החתונה, לשמחתנו. הוא היה בחתונה, אבל ללידה של קרן ביתנו הוא כבר לא היה. אלה היו שנים לא פשוטות שבהם אימא גילתה באמת גבורה מאוד גדולה, והיה כל פעם חוטף זיהום בדם, מגיע לבית החולים, הייתה מזיקה אותנו, היינו הולכים אותו באמבולנס לבית החולים, שם היו מתחילים לפמפם אותו באנטיביוטיקה, ימים שלמים, ואימא הייתה בתקופות האלה יושבת איתו 36 שעות רצוף, ואז דורית ואני היינו מחליפים אותה ב-12 שעות, אתה הולכת הביתה, תואמת מצברים ובאה שוב, ובדרך כלל אני הייתי עושה את משמרת הלילה, ואחרי יומיים שלושה שהבן אדם היה מחוסר הכרה עם אנטיביוטיקה, זאת אומרת, אין שם! הוא אומר, תביא לי כלי גיוח. הוא היה באמת איש מאוד חזק, עם יכולת התאוששות מאוד גדולה, אבל בסוף דבר המחלה הכריעה אותו. כמה ימים לפני מותו הגיעה משלחת של חברי לח"י, לתת לו את עוד לח"י, שאז בדיוק יצא, הוא התרגש, הוא לא רצה להביע את זה, אבל ראו שהוא נרגש מאוד, הלבשנו אותו מאוד יפה, הוא כבר לא יכול היה לעמוד את זה. הוא ישב על יד השולחן, ואנשי לח"י באו ונתנו לו את ההוראות, ובסופו של דבר ב-18 בפברואר 80 אבא נפטר. קבור בחולון, ואמא החזיקה מעמד, חייתה איתנו, לא החזיקה מעמד, חייתה איתנו עוד 14 שנים ונקברה ב-94. אותו זאב אידיאנסקי שאמרתי, כתב את הדברים הבאים על אבא, שבעיניי זאב אידיאנסקי הוא יריב אידיאולוגי לאבא, אבל הוא כתב את הדברים הנפלאים, ואני רואה צורך להוסיף כמה דברים אישיים על נתן ריבו, האיש החכם, קר הרוח שנחם גם בלב רגיש, הקפדן בדברים גדולים כבקטנות, הזהיר והנועז, הנאמן, הבלתי אמצעי במגע עם אנשים, חסר גילוני סמכות והתנשאות, שומר פינה חמה גם לאנשים שנפרד מדרכם, שומר על פשטות וצניעות, רוכש אמון בסמכות בדרכי נועם, נאמן לזכר הלוחמים, לזכר הנופלים והאלמונים, נוספו על כל אלה פיקחותו, השכלתו וכישרונותיו האינטלקטואליים, קיותו בדברי עיון, בשירה ובספרות, בצד השכלה ריאליסטית יסודית ומושרשת. ריאליסט ורומנטיקן, עיתונאי מעולה ומהנדס מקצועו. לימים תמדתי כיצד השתלבו באישיותו הרומנטיקה והכושר האנליטי, הקר והמפוקח, הרשימות הליריות המרגשות עם השיקופים המדיניים הקרים, מימי המעצר הזכורים לי כמה פחים קטנים הזורקים אור על אישיותו, קור רוחו, וגם על סגולותיו האישיות, פרי ימי עוני, יתמות, מחסור, עמל קשה, ויכולת עמידה. מבית סבא שבו גדל, ספג את ריח השדה, האדמה, הטבע והמרחב. כמו שאמרתי, את זה כתב זאב אידיאנסקי. טוקה אשתי הרבה פעמים אמרה שאבא שלך זה כמו דובי, מחבק ואוהב, והיה בזה משהו. זה גם תיאור שלך, זה מה? זהו, זאת פרשת חייו, אנחנו ממשיכים למסור את זכרו בליבנו. רצינו להודות לכם בהזדמנות הזאת שבאתם ולהשתתף איתנו כמו שאמרתי, אני רק רוצה שמשך אתכם, כי נראה לכם את כל יום שישי בבוקר, מי שרוצה, לנו חמי חירות ישראל, אין כמות אדירה, באמת, אחד מבית אבי נפלא, ושמי, שעות נפלא.